אז שלום לכולם, וברוכה הבאה שוב מירה. ממש שמחים שאת איתנו, וזה בעצם סוג של מפגש שכנים. מירה ממש פה לידינו, ברחוב ים המלח, נכון? אז זה כיף גם מהסיבה הזאת. רצית, או אולי עלתה לך תוך כדי הכתיבה, איזושהי אמירה על המרחב שלנו הישראלי. איפה כל יחיד מוצא את מקומו? האם יש אפשרויות כאלו בכלל? דיברת על ציונות ועל מדי ערב כשאבא שלי היה חוזר ומקשיב לחדשות, אני כילדה הרגשתי כאילו מניח את כפו על מצחה של המדינה הזאת לראות יש לה חום, אין לה חום, מה קורה. כלומר, האדמה, הקרקע, הדברים שצומחים והמדינה, זה הכל היה מעובב ביחד. ולכן כמעט בכל ספר שלי יש את העניין החקלאי, או מישהו הולך לגור באיזה פריפריה, או יש לי תשוקה מאוד עזה למקומות האלה, וקשר מאוד עמוק אליהם. אני אחבר אותנו שוב לזמן המיוחד ברמה הלאומית, שאנחנו נמצאים, שימי זיכרון כאלו, מסורת, מורשת של השואה ושל התקומה, ודברים שצרובים בדנ"א הלאומי. וגם אנחנו ככה 75, והאתוס הוא תמיד זיכרון, וגם בהקשר של מה שקורה בחודשים האחרונים, האם לדעתך הזיכרון שלא מרפא הוא הדבר שאנחנו צריכים לאמץ? תראה, אני חושבת שאדם בריא לא יכול להחריט מהתודעה שלו דברים שהוא יודע. ישנו את התהליך הטבעי, הסלקציה שהנוירונים עושים במוח, וחלק הם מכניסים לתת מודע, או חלק הם צוברים באיזו צורה נסתרת. אבל בסך הכל את הדברים החשובים, או מה שאיבדת בעין בחייך, אתה נושא איתך. אני מאוד מאמינה בלהיות אדם בוחר. בוחר בכל תחומי חייך. אני לא הזכרנו פה, אבל אני מאוד מצויה בקונפליקט האמוני, הדתי. אני בין שני הכתבים האלה של להיות אדם אמוני או להיות אדם לא אמוני, אני לא אגיד אתאיסטי או כופר, אני כל חיי רצה בין שני הכתבים האלה ולא מוצאת מנוח לכף רגלי, ואני כל יום בעצם בוחרת מחדש איפה אני נמצאת. יש לי את כל התשתית של ארון הספרים היהודי, כי אני באה מהחינוך הזה לשמחתי הרבה. מצד שני, יש לי הרבה מאוד השגות על העולם הזה, בוודאי על העולם ההלכתי, לא על העולם האמוני של מחשבת ישראל, זה אני כל חיי לומדת וגם בימים אלה, וזה בעיקר מה שאני מרבה לקרוא את הדברים האלה כי הם מרתקים אותי, אבל יש לי קונפליקט אמוני מאוד עמוק. והבחירה לא להיתקע כאן או לא להיתקע כאן, אלא להיות אדם שכל יום מסתכל מחדש על הדברים ושוקל איפה הוא נמצא, אני חושבת שזה טעם חיים בשבילי, או נותן משמעות מאוד עמוקה לחיי שלי כאדם. אז בנימה זו, רוצה שוב להודות לך מאוד מירה שהגעת, ועל השיח שנוצר פה. אני אישית מאוד נהניתי, וגם ככה הספר, כמו שפתחתי, מאוד קיומי ונוגע, וגם השיח הזה, אני חושב שכולם יזדהו, היה מאוד נוגע וכנה ואמיתי. אז תודה רבה לך. תודה רבה. אני רק אומר, נעמתם לי מאוד, והלוואי ויהיו ימים טובים לכולנו, גם בארץ וגם בארץ.